חבר'ה, גדוד 13 גיבורים. אבל זאת רק ההתחלה. זאת רק ההתחלה. יש לנו עוד לילות של הגנה, ויש לנו עוד מבצע לתמרן. אני רק אסיים במה שהתחלתי. חטיבת גולני תמשיך להילחם עד הניצחון, ועם ישראל חי. עם ישראל כאן גדוד 13, אנו ממשיכים מכאן ליעדים הבאים. עבודה רבה עוד לפנינו, ויודעים אנחנו שאתם מאחורינו. תראו מה זה, הנבואה שהגשימה את עצמה. דור יום הכיפורים, אחד לאחד. עוד 10 שנים יהיה מג"ד גיבור לגדוד 13 עם לוחמים גיבורים. חלקכם כבר תהיו הורים, חלקכם כבר לא יודע איפה תהיו. והוא יקפיץ את הגדוד ביום כיפור ויספר עליכם ויראה תמונות של ההרוגים שלנו. אז כנראה שאתם לא כאלה מפונקים, וכנראה שאתם לא פחות גיבורים, וכנראה שאתם לא דור האייפון. אז כל הכבוד לכולם, גאה אחד אחד במי שעומד פה, אבל זאת רק ההתחלה. גדוד 13, הבוקר כבשנו את רחבת